בשני באוגוסט 2015 הסכימו 193 המדינות החברות באום על 17 יעדים לפיתוח בר קיימא של האנושות עד לשנת 2030. אני שרון גלור ואני רוצה להזמין אתכם לקחת חלק בתהליך בין 18 ימים של קיימות, מנהיגות ושפע. היעדים לפיתוח בר קיימא של האום הם היעדים שעלינו כאנושות לממש יחד אם ברצוננו לשפר את מצבם של כדור הארץ ושל כל החיים עליו. הצטרפו אליי לאתגר בין 18 ימים, כאשר בכל יום נתמקד באחד מ-17 יעדים ונסיים ביעד נוסף, חי, למען עתיד האנושות. ניפגש באתגר.